עידן ורד, אני שמח שאתה פה. באמת, משפחה יקרה, אחיך פה. חבל שאבא לא פה, אבל ברוך השם שאני רואה פה קהל השתבח שמולד, חצי קהל סוחרי סמים, חצי קהל מלווים בריבית. אחלה קהל יש לי פה היום, אלי רנטר. טוב. אבא שלי אמר לי, לפני שאתה יוצא לשיעור של אלי רנטר, תגיד לו שעם איך שביתר נראים, גם שיעור תורה לא יעזור להם. אני מקווה שאבא שלי איתה, כן. דע לך, אבא שלי מורה ומחנך 32 שנה. מנהל בית ספר מבואות ים מכמורת. בית ספר ימי, מנהל מגמת חשמל ואלקטרוניקה. המורה הכי אהוב והכי... תשאל כל אחד שעבר אצלו כל שנה, 1,000+ תלמידים, מתים על שאולוב. מתים על אבא שלי. ואבא שלי אופי מאוד לא קל. איש קשה, איש קשה מאוד. אבא שלי איש קשה, אבל דע לך, יש רגעים שהוא יותר קשה מתמיד, ויש רגעים שהוא יותר קל מתמיד. אבא שצריך 100,000 שקל, הוא ייתן לך, בתנאי שביתר ניצחה. ואם ביתר הפסיד בתחב לו 2 שקל, זה הסוף שלך. בסדר, זה אבא שלי, הרבה יותר. טוב.